בא לי איזה אחד, לא יודע איפה הייתי, אבל בא לי איזה אחד, מה אומר לי? הרב יוצא עם מישהי שבועיים, מה זה דלוק עליה? רצח הבנו. אמרתי לו, אתה דלוק תרתי משמע כפרה לך, עם האף, יש לך תזוזות של האף, יש לך תזוזות של האף של זוהר ארגוב כפרה. איזה אף כפרה עליך, זה לא אף, זה עפיפון בן פורד יוסף. ומה אומר לי הסדלן הזה? מה אומר לי? אמר לי, תגיד לי רבנו, מה שאמרה לי זה אוכל? אמרתי לו, מה אמרה לך? אמרה לי, האקס שלי, בשבועיים ראשונים הביא לי לואי ויטון. אתה, מה הבאת לי? אמרתי לו, ככה, אמרה לך? אמרה לי, כן, אומר לי, כן. אמרתי לו, אתה בא לשאול אותי שאלת רב, מה, אתה משוגע? מה, לא מובן לך שזאת צריך לתת לה, השתבח שמו לעד, אה? בדואר לשלוח, כפר עליך, כפר עליך, שים לה כנפיים, להתראות. איזה זה, בא לי בחור מסכן, חזר בתשובה השנה, מה אומר לי? אשתי גומרת אותי, רבנו. כל היום אומרת לי, אתה לא לוקח אותי, בעלה של זאת לוקחת או לוקח אותה, אני אוהבת את הסטלות. בואי נה, סטלה, סטלה, חרפה. זאת היא כל היום שומעת לי, אני יודע, סטלות. איזה, רק סטלות. סטלה, סטלה, זאת היא כל... אומרת לך, אתה מכיר אותי, התחתנו ככה, השתנית. מה זה? אמר לה, אני לא רוצה את המועדונים יותר, לא רוצה את אשתי על הבר. אני אלך על הבר, ואני אעמוד על השולחן, ואני... אמר לה, מה את רוצה ממני? אמר לי, רבנו, אני כבר שוקל לקנות לעמוד באמצע הסלון. סיבובים, סיבובים, שוגעת! אמר לי, רבנו, אני כבר לא עומד בזה. אמרת, מה, היא באה, אמרת, אני אביא אותה, תביא אותה לשיעור. באה, אומרת לי, כן, אני רגילה שהיה לוקח, בעלה של חברה שלי לוקח אותה, אני רוצה שהוא ייקח אותי. אני אמרתי לה, תקשיבי, מה יש לך? כן, להרקח, לא לוקח. אמרתי לה, תרגיע, השם ייקח אותך, מה דואגת? השם ייקח אותך, מה, תרגיע קצת? גמרת אותו. הוא לא לוקח, הוא כן לוקח, השם ייקח אותך, די, אז מי את הבחור? איזה? נכנסה לאוטו, שמה שיר של סטלות. שוגעת על כל הראש. איזה דור מאפן. איזה דור זה, יאללה, איזה דור זה, יאללה, מה זה? איזה שאלות יש להם היום? לא, קנה לי, האקס שלי, מה זה BMW, מה אקס, באקס, מה זה? אקס חשש, אקס שבע. איזה, מה זה, ברקוש, מה זה, זה דור משוגע.